שלום מירב. שלום. וכמובן שאנחנו יושבים בבית, ואין לנו מה לעשות מלבד אלה שעובדים בעבודות חיוניות, ויש לנו טלוויזיה. מה מציעות לנו בעצם החברות השונות כדי איכשהו להנעים את זמננו? את עשית את הבדיקה הזאת. כן, מאוד מעניין. אני הסתכלתי קודם כל בעמודי הפייסבוק של החברות, לראות מה הלקוחות, לפני שפניתי אליהן, מה הלקוחות אומרים, ורובם מתלוננים, כמובן אלה שמשבחים לא בהכרח נמצאים שם בפייסבוק, אבל רוב הלקוחות של כל החברות מתלוננים על זה שהתכנים, נפתחו תכנים בחינם, אבל מאוד ישנים, או בעצם נראה שהחברות פתחו המון דברים בחינם, אבל לא, שלא בהכרח מעניינים את הציבור, או עונות ישנות של סדרות, או לא מספיק תכני ילדים, או שסרטים חדשים עולים 19.90 או 24.90 שקלים, בעוד שאנשים רוצים לקבל עכשיו דברים בחינם. תלונה נוספת די נפוצה היא שפשוט ערוצי הספורט לא נפתחו בחינם, שזה קצת לא הוגן ללקוחות שהם משלמים על זה, כי זה תשלום די רציני כל חודש, אבל אנשים היו... אין כל כך ספורט, לא? יש, אני לא מתעניינת בספורט, אבל אני מניחה שיש כל מיני דברים שאפשר לשדר, ואנשים מתלוננים גם על זה. אז אני אתן עכשיו פירוט לגבי כל חברה וחברה. אז ככה, בהוט למשל, פתחו ערוץ מיוחד לגיל המבוגר, אמנם ערוץ שיפעל כנראה כחודש, אבל יש בו תכנים לכאורה לציבור שהכי זקוק לטלוויזיה בבית, פתחו הרבה תכנים בחינם לילדים, יש להם גם אפליקציה בנייד למקרה שכולם בטלוויזיות בבית, אבל האפליקציה הזו עולה כסף משום מה, 4.90 שקלים אגורות בחודש, לא יודעת למה, נטפליקס זה חינם בכל המכשירים. ועוד משהו מעניין ששמתי לב שאנשים מאוד חפצים בו זה פרוזן. כמה עולה פרוזן? הרי זה סרט שילדים צופים בו באובססיביות, אז בהוט החברה היחידה שדורשת תשלום על פרוזן אחד, על הסרט הראשון, 24.90, ועל השני 24.90 גם, זה מחיר יחסית גבוה. ב-YES יש 10 סרטים חדשים בחינה, בדרך כלל הסרטים החדשים שזה אתה סיימו את הסיבוב שלהם בקולנוע, הם מגיעים לחברות טלוויזיה בתשלום. אז ב-YES הביאו 10 בחינם, אבל שמעתי תלונה שרק אחד מהם הוא שווה הפרזיטים. אוקיי. כל השאר לא משהו, ככה אמרו לי, לא יודעת. אני צופה רק ביוטיוב ובנטפליקס. אוקיי. גם הרבה תכנים של ילדים נפתחו בחינם, לייפסטייל, כל מיני כאלה שלא יודעת, לא בא לי לראות עכשיו ערוץ לייפסטייל, אבל אולי יש שם כאלה שאוהבים. אין דבר שם, יותר טוב שמנקה את המוח, מרב. גם שם פרוזן עולה כסף, אז חבל. מדד הפרוזן, זה כמו מדד הביג מק. 24.90 שקל, רק 48 שעות, זאת אומרת, אם הילד רוצה לראות שוב, צריך להזמין שוב. בסלקום יש את ערוץ הסדרות הטורקיות בחינם. או, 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 או. אני חושבת שסוף סוף התחלת לדבר לציבור. כן, וגם יש איזה ערוץ מזרחי. בקיצור, זה ערוצים מאוד פופולריים, אז יפה... רגע, בחינם? בחינם, כן, יפה לסלקום. אבל גם שם הצופים מתלוננים ששאר התכנים הם ישנים, לא מעודכנים, למה לא פותחים את כל הוויודי בחינם וכו'. פרוזן 1 בחינם, שזה נחמד. פרוזן 2 ב-19.90, יחסית יותר זול מה... חברות אחרות. אני אציין שברוב החברות יש גם את הערוצי לימוד מרחוק בחינם, שזה גם משהו שמשמש היום פרטנר. אז פרטנר גם נוספו המון תכנים ל-VOD, הצגות, סרטים, ערוצי משרד החינוך עד כיתה י' ב'. גם פה הסרטים החדשים מהקולנוע הם בכסף, 19.90. ופרוזן, פרוזן אחד חינם, והשני אפשר ב-19.90, אבל יש להם גם אופציה ל-60 שקלים וצפייה ללא הגבלה. לא ברור אם אחרי שאני עוזבת את פרטנר, נניח ובא לי לעזוב חברה, אם ה-60 שקלים האלה מוחזרים לי, או לפחות החלק היחסי, אבל כן, 60 שקלים לפרוזן 2 זה די יקר. אז בקיצור, יש דברים לראות, אבל הצופים אומרים שזה ליד, זה לא... מוסר שוקו שלנו, שיש לו יס, ולא פתחו שום סרטי ילדים בחינם. זה לא נכון ששום, יש כמה מהסרטים החדשים, מהעשרה החדשים בחינם, יש כמה סרטי ילדים, אבל הבנתי שהם לא ה... הם לא הסרטים האלה שהילדים באמת נוהרים אליהם, מה שנקרא. בדיוק, תגיד לו שפרוזן 2 עוד רגע, אבל נגיד, לי יש בנים, הם לא מתלהבים מהסרט הזה, אז...
טוב, אז אין כרגע משהו כל כך משתלם, לפי מה שאני קולטת ממך. יש המון תכנים, יש תחושה כולנו קהל שבוי אחד גדול. אנחנו עשינו ערוץ, נגיד יש איזו חברה שעשתה ערוץ כזה חינם, אבל יש בו המון דברים ישראלים מפעם, כל מיני סרטים, סרטי בורקס כאלה. לא בהכרח דברים שאנחנו רוצים לראות עכשיו, בטוח מישהו צופה בזה. כן, ובטוח יש הרבה אנשים עם ילדים שצריך, אין מה לעשות, מסכים יכנסו על התמונה. יש הרבה תכנים של ילדים ב-VOD, אבל לא, בדרך כלל זה לא העונות הכי חדשות, או זה ליד ולא... אבל יש הרבה דברים ביוטיוב, תסתכלו. טוב, מירב קריסטל, תודה רבה לך על העדכון הזה.